ברשותכם. אתה ראשון. יפה ג'וליאן, יפה ג'וליאן, סוברת, עוד אחד, יופי, מעולה ג'וליאן, להמשיך את כל הנקודה. ג'וליאן, אתה ראשון עם הרגל. אתה ראשון חזק. ג'וליאן, אתה בדיוק. יופי ג'וליאן, יותר אחד. תראה לי טובי. רגל מאחוריו. יופי! תיזהר מהטיפ. יופי, סוחר! ג'וליאן, סחר על הראש, תודה רבה. מעולה. יאללה. ועוד אחד. סוחר! לצד שני, יאללה. מידל. סוחר! ברך. רגל. סוחר עכשיו. ג'וליאן, שלך. ו6 שניות ג'וליאן בקיים. יופי!